זה היה מיאזקי, אחד הבמאים והאנימטורים שיצרו כמה מסרטי האנימציה הכי טובים שנוצרו אי פעם. מלבד העולם, הדמויות והסיפור שהם יוצאים מן הכלל בכל הסרטים שלו, דבר אחד בולט זה האוכל. האוכל בסרטים שלו נראה כל כך טוב, מזמין, ואתה פשוט מת לאכול אותו. אז בסרטון של היום אנחנו הולכים לאכול במשך 24 שעות מאכלים מהעולם של היה מיאזקי, ולראות האם האוכל שלו גם טעים או שהוא רק נראה טוב. אז חבר'ה, בלי עיכובים מיותרים, בואו נלך לתחנה הראשונה שלנו, ארוחת הבוקר. Calcifer, you're being so obedient. Not on purpose, she bullied me. Not just anybody can do that. Hand me 2 more slices of that bacon and 6 more of those eggs. Yummy. Take a seat. טוב חברים, הגענו לתחנה הראשונה שלנו היום, הגענו לבנדיקט, לארוחת בוקר. כמו שראיתם בסרט Howl's Moving Castle, או הטירה הנאה בעברית, אז בעצם סופי מנסה להכין ארוחת בוקר על קליציפר, שבהתחלה מתנגד, אבל ברגע שהאול מגיע, הוא מכין אותה. עכשיו, כדי לעשות את הסרטון הזה קצת יותר מעניין, אני החלטתי שלכל ארוחה בסרטון, אני הולך להוסיף איזשהו טוויסט משל עצמי, והאמת שהטוויסט שאני הולך לעשות לארוחה הזאת, זה הזמנתי את הרוטב הולנדז של המקום, שהאמת שהוא פשוט מדהים, ואני הולך לשים אותו על הביצים שלי. אני מודה שזה יכול לראות בצורה קצת יותר אסתטית, אבל סך הכל זה לא רע. גם בארוחה עם כולם, האול פורס לחם ומגיש לסופי ולילד, שאני לא זוכר את שמו, אז הבאתי פה סלסלת לחמים, שאני מודה שאני לא צריך את כולה. האוכל נראה פשוט נהדר ואני מת לטעום. כמה ביצה, טובה מהבייקון. וחבר'ה, לקראת סרטון מוצלח, תיארון. הביצה מאוד רכה, בדיוק כמו שצריך, ביצת עין טובה. החלמון שלה הוא עדיין נוזלי מאוד, מה שכן טיפה טבלון יכול לעזור פה, נשים פה טיפה מלח. טיפה פלפל. רוטב הולנדז הוא קרמי ועשיר, האמת שאני חושב שבנדיקט מגישים מהרוטב הולנדז היותר טובים שיש לנו כאן בארץ. הבייקון לא רע, הוא מאוד מאוד קריספי והוא מאוד טעים. אני מודה שכן אכלתי בארץ יותר טובים ממנו, מרגיש לי שהוא יכול להיות טיפה יותר שומני, אבל סך הכל הוא כן טעים, יש לו טעם לא רע בכלל, הוא גם מטובל כמו שצריך. אבל תכלס החלק החשוב, הוא בייקון אמריקאי, קריספי וטעים. האמת שהילד אוכל את הארוחה שלו, האמת שהוא אוכל אותה בצורה די פראית, אבל האמת שנראית לא רע בכלל. אני חושב שבשביל הניסוי המדעי אני אנסה לאכול בערך כמוהו. הוא חתך רק עם מזלג כי לא היה סכין. אני מודה שפחות מהשיטה המועדפת עליי לאכול את האוכל שלי, זה מרגיש לי יותר מדי וולגן. בואו ניקח טעימה עם הלחם. ניקח את הלחם, חש של ביצה, בייקון. באמת בשביל המרכיב הסודי, אני הולך לשים את הרוטב תפוחים שלהם, של המקום. זה הולך להיות שילוב מעניין בטוח. חבר'ה, האמת שנראה ביס מעניין. תיאבון. האמת, שילוב לא רע בכלל. המתיקות של התפוחים נותן דווקא קונטרה מאוד יפה למליחות של הבייקון. האמת שזה שילוב לא רע בכלל. להגיד שזה משהו שהייתי עושה באופן קבוע, אני לא בטוח. אבל באופן מפתיע הרבה יותר טעים ממה שציפיתי. מסתבר שכרגע אני מועמד להיות יוטיובר האוכל של השנה. האמת, הכבוד הכי גדול שקיבלתי, בתחשוב דה שאני עושה את זה בערך שנה וקצת. אז זה מאוד מרגש אותי, אבל התחרות צמודה, אבל אני כן מאמין שיש לי סיכוי לנצח. אז כל מי שיכול, במקרה, להצביע לי בקישור למטה ליוטיובר האוכל של השנה, אין דבר שאני אעריך יותר, זה החלום שלי. ועכשיו כמובן החלק האהוב עליי בכל ארוחה, החשבון. ארוחת בוקר עם 3 ביצים, בייקון והסלסלת לחמים עלו לי בסך הכל 53 שקלים. ואישית, אני חושב שתמורת 53 שקלים קיבלנו פה תמורה לא רע בכלל. ומבחינתי, הטירה הנאה עברה את מבחן הטעימה וקיבלנו פה ארוחת בוקר מוצלח במיוחד. אבל עדיין יש לנו 2 תחנות, ארוחת צהריים וערב, שאמורות גם כן להיות מדהימות מהסרטים של היה מיאזקי. אז חבר'ה, אנחנו הולכים לארוז את האוכל שנשאר, ואנחנו נתראה בתחנה הבאה שלנו. Here you go. Eat this. You must be hungry. I put a spell on it, so it'll give you back your strength. Just eat it. הדבר הזה יציל אותנו שוב, משולש סושי. כמה התגעגעתי ל-7-11 בשביל הדבר הזה. רואים שאני נהנה? אז בספיריטד אווי, או במסע המופלא, איך שקוראים לו בעברית, האקו מביא את שיעור אוניגירי, כדי לעודד אותה אחרי שהיא ראתה את ההורים שלה שהפכו לחזירים. אוניגירי זה בעצם כדור אורז יפני שממולא באיזשהו מילוי, לרוב דג או ירק, ממש כמו סושי. עכשיו, בסרט הוא לא ציין איזה אוניגירי הוא הביא לה, מה המילוי כאילו, אז לקחתי פה 2 אוניגירי שפשוט נראו לי מעניינים. האמת שהאוניגירי בתקופה האחרונה תפס הרבה תאוצה מאז שבן גורדון אוכל אחד כזה בכל סרטון שלו. עכשיו, הוא אוכל כאלה מ-7-11 שזה אחלה, אבל הם לא טריים, וזה אוניגירי טרי שהוכן ליטרלי מולי. בואו נתחיל באחד של הספייסי סלמון, תארון.
מאוד מזכיר סושי, בעיקר בגלל השילוב של האורז וההצעה והדג, פשוט מגיע בתצורה קצת אחרת, והאמת שאני ממש אוהב. זה מרגיש יותר ממלא וזה נותן את התחושה של נותן ביס אמיתי. ממש כמו ההבדל בין שניצל לשניצלונים. מה שאני רוצה להדגיש לטובה זה בעיקר את הטריות של המרכיבים, הדג האמת מרגיש נהדר, הוא עמוס בטעם ומרגישים שהוא טרי. ההצעה, המטרה שלה פה היא יותר לתת את הקראנץ', מוסיפה גם טיפה מליחות למנה, אבל היא בעיקר נודעה לקראנץ' טוב כזה. והאורז עצמו הוא עשוי טוב, הוא אורז דביק כמו שיש בסושי. בואו נתן את הסלט טונה. אז מי שתוהה לעצמו למה אני בעצם לא אוכל במסעדה עצמה, אז המסעדה נקראת יפני, האמת שהיא נראית ממש מגניב, זה ההתמחות שלהם, האוניגירים, עושה רק את זה. פשוט זו מסעדה שהיא נורא קטנה, כאילו אין שם יותר מדי מקום, והבנתי שאמורה להגיע קבוצה של אנשים, אז לא רציתי להפריע שם ולעשות יותר מדי רעש ובלגן. וחבר'ה, לפני שאני תואם את האחד עם הסלט טונה, אם אתם נהנים מהסרטון, אני יותר משמח שתירשמו לערוץ, זה עוזר לי מאוד. תאבון. האמת שהטעם של המיונז לא כל כך חזק, הוא מרגיש כמו סלט טונה רגיל. כמובן שזה מרגיש קצת מוזר, כי זה לא טונה שאתה שם בדרך כלל בתוך סושי, אבל באופן מפתיע זה עדיין משתלב לא רע בכלל. אני לא יודע בדיוק איך להסביר את זה, אבל הטעם של הסלט טונה דווקא הולך לא רע עם האורז והקראנץ' של ההצעה. אני חושב שיש שילובים טובים יותר מזה, נגיד ספייסי טונה או טונה אדומה קלאסית, אבל האמת שזה לא רע, ואני כן יכול להבין למה אנשים אוהבים את זה. בסחרון. שני האוניגירי עלו בסך הכל 34 שקלים. האמת שבשביל המחיר הזה, אני חושב שזה דיל לא רע. בשביל 17 שקלים אתה מקבל אוניגירי די גדול, שמכיל בתוכו לפחות 4-5 חתיכות של סושי. אני חושב שסך הכל זה כן שווה את המחיר, גם כל הרכיבים טריים, ובסך הכל החוויה הייתה ממש טעימה. על אחת כמה וכמה שזה מקום שמתמחה בזה, ומגיש אותם לקהל באופן קבוע, ועוד עושה את זה טרי מול העיניים ולא מגיש את זה קפוא. אבל האמת שהיה ממש טעים, ואני אפילו כנראה אקח את בן גורדון לבוא לאכול איתי פה, אני בטוח שיעוף על זה. בן, אם אתה רואה את זה, בוא לפה עכשיו. אז מבחינתי, Spirited Away מקבל את אבי, זו מנה שלגמרי תואמת את המצב, והאמת שהיה ממש טעים, זה קטן, משביע ונותן תחושה מנחמת בגוף. יש לנו תחנה אחת אחרונה לארוחת הערב שלנו, ארוחה שאתה האמת, אני אישית הכי חיכיתי לה כל היום. אז חבר'ה, אני הולך לא להרוס, כי סיימתי את המנה, אני הולך לזרוק את השקית, ואנחנו נתראה בתחנה האחרונה שלנו. Got your noodles all ready? Be careful, it's really hot. Okay, close your eyes. Abracadabra! טוב חברים, ברוכים הבאים לתחנה האחרונה שלנו, הגענו לקוקו נקו, שזה מקום שהבנתי שמרגיש את אחד הרמנים הכי טובים כאן בתל אביב. אז כמו שראיתם, בסרט פוניו וסוסקי אוכלים ביחד מרק רמן, שהוא באמת נראה מפרק. ביקשתי מהם שינסו להכין לי את הכי דומה שהם מסוגלים לרמן שנמצא שם. האמת שהתוצאה נראית לא רע בכלל, נראה מבטיח. השדרוג שלי למנה הסרט זה שהוספתי את הפינק יוזו שלהם, שזה בעצם סוג של לימונדה ורודה יפנית. אבל האמת שהרמן נראה פשוט מדהים ואני מת לטעום אותו קודם כל. האמת שזה נראה ביס ממש טוב שמשלב את כל המרכיבים. וחבר'ה, אם נהניתם מהסרטון, אני יותר מאשמח שתירשמו לערוץ ותצביעו לי כיוטיובר האוכל של השנה. תבוא. ציר בישול הוא ציר בהיר, יש לו טעמים טובים, הם לא עמוקים כמו ציר קה, אבל עדיין לא רע בכלל. האמת שאני רוצה לשבח את הנקניק, יש לו טעמים עשירים, הוא שומני מאוד והוא מוסיף המון טעם למנה. האטריות נעשות by the book, הן אטריות חיטה דקות, בדיוק כמו שאני אוהב. אני מעדיף דווקא את הסוג הזה של אטריות מאשר אטריות אודון לדוגמה, שהן אטריות הרבה יותר רבות. הביצה האמת שלא נשאר לי ממנה, אבל הייתה רכה בצורה מפתיעה, הייתה חצי קשה, חצי נוזלית. חבל שביקשתי רק ביצה אחת, בעיקרון הייתי אמור לקבל 2, אבל ביקשתי רק אחת כדי שיהיה תואם לסרטון. בואו ננסה את הפינק יוזו שלהם, תחוויה. אני מתבאס שהם שמו לי יותר מדי קרח, אני לא כל כך אוהב קרח במשקאות שלי. באמת אחלה של משקה, הוא מרענן, הוא קופצני ויש לו טעם ממש מיוחד. אז חבר'ה, אני בטוח שכבר הבנתם, גם פוניו מבחינתי עובד את הרשימה, המנה הזאת פשוט נהדרת. למרות ששם זה רמן מוכן ופה זה רמן אותנטי שמכינים פה. אני מאמין שההבדל קיים, אבל אני גם מאמין שהידע להם גם מאוד מאוד טעים. הרמן עלה לנו 72 שקלים והפינק יוזו עלה לנו 14 שקלים. בשביל 14 שקלים מבחינת המשקה, אני מרגיש שזה קצת יקר, בהתחשב העובדה שאתה מקבל פה הרבה מאוד קרח והכוס עצמה היא לא גדולה, היא בסך הכל רבע ליטר. המשקה הוא מאוד מאוד טעים, אבל כן הייתי שמח לקבל קצת יותר. עכשיו הטוויסט הוא כזה, 72 שקלים לרמן זה לא זול, זה לא בא ברגל, ובצד שני אתה מקבל פה המון מרכיבים ורמן טרי וטוב שמכינים פה במקום, הכי אותנטי שיכול להיות וברמה מאוד גבוהה. אז אני אישית הולך להצדיק את זה, האמת שאני מאוד נהנה מהרמן הזה, הוא מאוד מאוד טעים, הוא עסיסי, בדגש על הנקניק, הוא מטורף בעיניי. ואני אפילו אהיה איתכם כנה שלדעתי הרמן הזה הוא המנצח של הסרטון, הוא עסיסי, הוא טעים, הוא ממלא, הוא מביא תמורה טובה לכסף, וגם המקום עצמו הוא נראה כל כך אותנטי וטוב שאתה פשוט
עושה חשק לאכול, וזה מטורף. אז מבחינתי, קוקו נקו הוא המנצח של הסרטון, ובאמת שאפו, ממליץ לבקר. אז חבר'ה, זה הסרטון של היום, אני מקווה שנהנתם. תרשמו לי בתגובות אם אהבתם את הסגנון הזה של הסרטונים, ואם לעשות עוד. אבל לפחות לבינתיים, אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, ושיהיה לכולנו המשך יום נפלא. ואני הולך לשים אותו על הביצים שלי.